שמח לפתוח היום בצורה רשמית את מוקד הלילה וסופי השבוע של כללית בתוך מתחם של בית חולים כרמל. בית חולים וקהילה פועלים ביחד עם צוותים משולבים של רופאים, חיות. אנחנו נמצאים פה במוקד לילה שנמצא בתוך בית חולים. הייתי בהרבה מוקדי לילה, מגיעים, רצים עם הילד, ועכשיו מוטרדים האם צריך מהמוקד לנסוע למקום אחר. מה שמיוחד פה, שאתה נמצא בתוך תשתית של בית חולים. הרופאים, המומחים, האמצעים הכי מתקדמים שיש בבית חולים. זה הראשון לסוגו בכללית, ומי שזכה בזה זה תושבי הצפון. המוקד הזה בא לפתור בעיה לתושבי חיפה בשעות הערב המאוחרות ובסופי שבוע. ובטוח שבימים כל כך מיוחדים שבהם אנחנו מטפלים גם בחולי קורונה, גם בחולים הרגילים, תושבי חיפה זוכים פה לטיפול שבאמת לא קיים במקומות אחרים. העובדה שאתה יכול לקבל שירותים רפואיים בשעות לא שגרתיות, במעטפת של בית חולים, אבל בתוך קופת חולים, זה חידוש מיוחד שקופת חולים כללית הביאה לכאן, לחיפה, ואנחנו מברכים על זה.